כשאימנתי בחצר של ההורים שלי בבית, כשהחתול שלי היה עובר כזה בין המתאמנים וכל שניה הייתי צריכה להעיף אותו כדי שלא יפריע לאימון. אז אני שוהם. הסטודיו הזה שאנחנו נמצאים בו זה סטודיו שאני ושלומי הקמנו יד ביד ביחד, וזה באמת ההוכחה לעבודה ולתהליך המדהים שאני והוא עבדנו. אז לשלומי שלחתי הודעה מבוהלת באינסטגרם שאני הולכת לחתום על חוזה מאוד דרקוני שבגדול הייתי יוצאת ממנו בהפסדי ענק, והוא אמר לי בואי נעצור שנייה, בואי רגע נלך כמה צעדים אחורה, נבין איך אנחנו בנים את כל הדבר הזה, איך אנחנו יוצרים איזשהו בסיס שיהיה גם בסיס טוב, גם בסיס נכון, באמת לבנות עסק ולתת לו לצמוח ולתת לו להרוויח, לפני שאנחנו עושים איזשהם פעולות מופרזות והחלטות מופרזות. הרגשתי אפילו דרך המסך שאני מצליחה להתחבר ללב שלו, ואמרתי אוקיי, זה הרגע שלך לסמוך על מישהו שכנראה מבין יותר טוב ועשה את זה, ובאמת קודם כל בנינו איזשהם מטרות ובנינו יעדים באמת לפי הצרכים האישיים שלי, כדי להתחיל לפתח את הסטודיו, להתחיל להביא עוד מתאמנים, להביא מאמנים. אני מאמנת בלב שלי, ושלומי באמת עזר לי להביא את הפן הזה, הפן העסקי, משהו שהיה מאוד מאוד חסר לי, גם בהתנהלות פיננסית, גם בהצבת יעדים, הצבת מטרות, איך לנהל את היום שלי בתור בעלת עסק ולא בתור מאמנת. זה משהו שמאמנים שפותחים עסקים, פותחים סטודיו, הם לא באמת מבינים. אז באמת פגשתי את שלומי, ששם לי את כל ההיבטים מול העיניים, גם בפן האישי, גם בפן המקצועי, גם בפן הכלכלי, ובאמת עד שלקחנו את ההחלטה להביא מקום חדש, גדול, ואני חושבת שהתוצאות באמת מדברות בעד עצמן. זה באמת התגשמות כל חלומותיי המקום הזה, ואין עליך, שלומי ידעתו.